ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. בעזרת השם יתברך, אנחנו נזכה בראש השנה, שבת הקרובה נהיה בראש השנה, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל הקהל הקדוש, כאן ובבית ובכל מקום שהם, לגזרות טובות, לבשורות טובות, לישועות ונחמות, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אנחנו בשבת זאת לא נקרא פרשת האזינו, אבל זו הפרשה שכבר אנחנו מתרגלים אליה, כבר מתחילים לדבר עליה, והיא למעשה שירה של תשובה. למה היא שירה של תשובה? כי בסוף וילך, מה שקראנו בשבת האחרונה, אומר משה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תכתוב את השירה הזאת, תלמד אותה לפני ישראל, כי הם עתידים לחטוא. הם יכנסו לארץ, שמנת, אבית, כסית, הם עתידים לחטוא, והצטרכו לחזור בתשובה. אז מי עכשיו אני אומר לך, תלמד אותם את השירה הזאת. מה יש בשירה הזאת שהוא כל כך מעורר לתשובה? כולנו רוצים להתעורר לתשובה, נכון? אז מה הסוד בשירה הזאת, שירת האזינו, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, שהם יקראו אותה, הם יתעוררו בתשובה. מה יש בה? כתוב. ממש בהתחלה כתוב, כי שם השם אקרא, אבו גודל לאלוהינו. כשאני קורא בשם השם, אתם אל תסתכלו בקטנוניות, תסתכלו בגודל. מה הפירוש בגודל? הוא אומר להם, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. אל תסתכל רק על הנקודה שקורית לך עכשיו ברגע זה. זה מבט צר ומצומצם. אתה רוצה באמת לחזור בתשובה? תסתכל מתחילת ההיסטוריה. תראה מה קרה, תבין למה אתה נמצא ברגע זה במצב הזה. זה מה שאומר להם, תסתכלו, תראו מה קורה, תראה איך הקדוש ברוך הוא אהב אותך, שומר אותך כמו בבת עינו. זה הייתה, זה המציאות של האהבה של הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שומר עליך. ותבין, כל מה שקורה זה כי אל אמונה ואין עוול. הכל מדויק, הכל מדוקדק. אם אתה מסתכל נקודתית, אתה לא מבין, אתה מסתכל מבט רחב, אתה רואה. זאת שירת האזינו, זאת שירת התשובה. אותו דבר יש בנבואה של ישעיהו המפורסמת, שמדברת על דרישת השם, על קריאה להשם. דרשו השם בהימצאו, קראו באותו קרוב. איך דורשים להשם? אז גם כן, זה מתחיל באותו נקודה. אל תסתכל לנקודתי, תסתכל במבט רחב. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכיי. כי גבעו שמיים מארץ, כן גבעו דרכיי מדרככם, ומחשבותיי ממחשבותיכם. אומר, אתה רוצה להבין? דע לך שזה, אתה צריך להבין. זכור למות עולם, בינו שנות דור ודור. אבל אם אתה רוצה להבין, זה מה שצריך להסתכל. תבין את ההתחלה, מאיפה באת, לאיפה אתה הולך, מה התפקיד שלך בעולם, זה דרשו השם בהימצאו, זה קראו בהיותו קרוב. אגב, דיברנו על זה פעם, חכמינו אומרים, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, לעשרה ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים, הכוונה כולל ראש שנה ויום הכיפורים. אבל הפשט של הפסוקים, זה כמובן בתקופת הגאולה. למה? שם מדובר על מצב שבו כבר הקדוש ברוך הוא קיבץ חלק מעם ישראל, ועדיין לא קיבץ את כולם. כי הפרשות מסתיימת בפסוק, עוד הקבץ עליו לנקבציו. כבר חלק התקבץ, חלק עוד לא התקבץ. כבר זכינו לראות את הארץ תת פירייה בעין יפה, תחת הנעצוץ יעלה ברוש, תחת הסרפד יעלה הדס, והיה לה השם לשם, לאות עולם לא יקרת, זה כבר אנחנו ראינו.
סרפד ראינו, קוצים ראינו, קוצים נעצוצים ראינו. במקומם כבר ברושים, ראינו כל הקרן הקיימת, וראינו, ברוך השם, פירות. אנחנו נמצאים במצב הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, כמו שהצמחים, זה תהליך ארוך, מאז שנהיים עננים, עד שנהיים אוכל, זה תהליך ארוך, אבל זה תהליך שהקדוש ברוך הוא עושה אותו. כי כאשר ירד הגשם והשלג בין השמיים ושם עוד הישוב, כי אם ערווה את הארץ והולידה והצמיחה, כן יהיה דברי אשר עצמי מפי להשוב על הירקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליח אשר השלכתיו. התחלנו תהליך, התחלנו לקבץ, המשיך לקבץ. וזה ימצאו, זה יותר קרוב. אבל איך אומר הנביא ישעיהו? אל תסתכל קטן. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי, כי גבעו שמיים מארץ. כן גבעו דרכיים מדרככם ומחשבותיים ממחשבותיכם. תסתכל בגדול, תנסה להסתכל באופן שבו הקדוש ברוך הוא מסתכל, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. זה הדיבור שאנחנו מדברים כאן בפרשת האזינו. ויש, אני רוצה לומר לכם, דבר שהרבה שואלים אותי. מדברים, ראש השנה, אדם צריך להמליך את השם. איך ממליכים את השם? איך אדם ממליך את השם? אני שומע את המשפט הזה הרבה. מהי הדרך שבה האדם ממליך את השם? אז יש תוספות שאומר דבר חשוב. וזה לא איזשהו תוספות נידח, הוא קשור לכל אחד ואחד מאיתנו. כתוב, שלא תוספות, כתוב שכל ברכה שאין בשם ומלכות אינה ברכה. הזכרנו את זה הרבה. כל ברכה, אתה אומר, ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם. שלא תוספות, למה בברכת מגן אבות לא כתוב אלוקנו מלך העולם, כתוב אלוקנו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז הוא אומר, התשובה היא מפני שהאבות המליכו את השם על כל העולם. אז מה זה נקרא להמליך את השם? שהם הלכו מגוי אל גוי, מממלכה על עם אחר. כן, הולכים וקוראים בשם השם, כך היו עושים האבות. זה הייתה דרכם. לכן אומר הפסוק, הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. האדם צריך תמיד לספר, לקרוא בשם השם. כך ממליכים את השם. הודו להשם, קראו בשמו, ככה אנחנו מתחילים את התפילה. הודיעו בעמים עלילותיו, כי ככה עשו האבות. וזכור שהקדוש ברוך הוא קראת איתם ברית. ולכן שירו להשם כל הארץ. בשרו מיום וליום ישועתו. ספרו בוגרים את כבודו בכל מפלאותיו. כי גדול השם רע מאוד, נורא על כל רעים. זה המזמור שאיתו אנחנו מתחילים את התפילה. ככה ממליכים את השם. זו הדרך להמליך את השם. נגיד הרב, מה אתה רוצה ממני? אני לא הרב. יש רבנים שיודעים לדרוש, להעליב את הקהל. לא חביבי, זה תפקיד של כל אחד ואחד. כל אחד ואחד. כך אנחנו אומרים בנשמת כל חי. בפי ישרים, תתרומם. שתי צדקים, תשתבח. שוך הסיידים, התקדש. קרב, מה כתוב בהמשך? איפה אתה מהלל את השם? בבית שלך, בינך לבין עצמך? לא. במקהלות רביבות עמך בית ישראל. שם! בפי ישרים תתרומם. שם! כמו שאמרתם, הודו להשם קראו בשמו. כשאתה אומר נשמע את כל חי תברך את שמך, איפה תברך את שמך? במקהלות רביבות עמך בית ישראל. תלך, תנסה לקרוא בשם כל אחד במקום העבודה שלו. ככה ממליכים את השם, כמו שעשו האבות. זה הקבע.
שכן חובת כל היוצרים לפניך להודות, להלל, לשבח, לפאר, לא, איך? לרומם? מה זה לנצח? מה זה לנצח? מה פירוש אומר לנצח? מה זה לנצח? איך מנצחים? במלחמה? פה זה לא הקו לנצח במלחמה. פה הקו לנצח, למנצח, שיר מזמור. זה נקרא לנצח. לנצח הכוונה כמו מנצח. מנצח עומד, נכון? מול תזמורת, מכיר את כולם, איך התופים, איך הכינורות, איך הוויולות, איך הפסנתרים, יודע כל דבר, איך הוא, נכון? והוא עומד ואומר, עכשיו אתה, עכשיו אתה, עכשיו אתה. בסוף יוצא שיר טוב. שכן חובת כל היצורים. כן, גם לנצח. לשיר, להודות, לשבח, לפאר, לנצח. תגיד, רגע, כבוד הרב, מה אתה... כל היצורים, כל אחד במקום שלו חייב לספר לחבר בעבודה ולספר לעוד אחד, לספר אחד באוטו ולאחד באוטובוס ולאחד המונית. כל אחד. זה תפקידו. כך ממליכים את השם. לא דרך להמליך את השם. אין דרך אחרת. אדם צריך לקרוא בשם השם. זה נקרא להמליך את השם. אני אגיד לכם יותר מזה. כולכם, כולם מכירים בסידור. מכירים אשרי יושבי ביתך, נכון? הגמרא אומרת, מסכת ברכות, דף דלת, כל האומר תהילת דוד, שלוש פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. נפתח לי בדיוק באשרי. כן? מובטח לו שהוא בן העולם הבא. כך כתוב, מובטח. יותר מזה, זה ביטוי חריף. מה כתוב באשרי יושבי ביתך? זה בדיוק מה שכתוב, כן? תהילה דוד, הרוממך אלוהי המלך, ועברך שמך לעולם ועד. אני מרומם אותך, אני מברך את שמך, בכל יום אני מברך אותך. ועלה שמך עולם ועד, אני גם מספר את זה, כן? דור לדור ישבח מעשיך, אבא צריך לספר לבן שלו, וגבורותיך יגידו, נכון? אדר כבוד עודיך ודיון את פלאותיך השיחה. אני מספר. לא לעצמי אני מספר. לעולם כולו. ועזוז נורותיך יאמרו, גדולתך ספרנה. אני מספר. תראו כמה פעמים זה חוזר. אברכך, ארוממך, אברכך, העללה, השיחה, הספרנה. לא רק אני. ועזוז נורותיך יאמרו, גדולתך הספרנה, זכר רב טובך יביאו. זה נקרא לומר תהילה לדוד. ככה ממליכים את השם. שאתה הולך ממקום למקום ואתה מספר לכולם את גדלות השם. זה תפקידך. אדם שואל איך אני אמליך את השם, הנה כתוב לך. ומי שאומר תהילה לדוד כתוב בספרים בכוונה, מה הכוונה בכוונה? לא שהוא קורא עם הפירוש, אלא שהוא קורא ומכוון באמת, זה מה שאתה יכול לעשות. אני אומר לך גדנית נפשי הצלתי. אני שומר שבת, אני אוכל כשר. אתה רוצה להמליך את השם? זה לא נקרא להמליך את השם. להמליך את השם, תספר לבן שלך, תספר לשכנים שלך. זה נקרא להמליך את השם. הנה פה תהילה דוד. כן? חנון ורחום אדוני, ערך אפיים גדול חסד. אם אתה לא יודע מה לומר, תלמד. תלמד, תספר את גדלות השם, אף הפי... שכמה שתספר לא תוכל להספיק את הכל. למה? כי גדול אדוני הוא מעולל מאוד, לגדולתו אין חקר. כמה שאנשים יחקרו, אף פעם לא יגיעו לסוף. אבל זה לא פותר אותך מלספר את מה שאתה יודע. את אותה גדלות שאתה מכיר, תאמר אותה. גדולתך, ספרנה. למרות שלגדולתו אין חקר. מכאן מגיע... להודיע לבני אדם גבורותיו, ממילא כבוד הדר מלכותו. ממילא, אם אנחנו נעשה את זה, מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. זה נקרא, כל האומר, תהילה לדוד, שלוש פעמים בכל יום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. זה הדרך להמליך את השם. וזה מה שאנחנו אומרים גם כן, בתקיעת שופר של ראש השנה. אנחנו הזכרנו את זה כבר כמה פעמים, את המזמור הזה.
המזמור של המנצח לבני קורח, מזמור, כל העמים תקעו כף. מי אומר להם? מי אומר לכל העמים תקעו כף? בני קורח. בני קורח שהם מנגנים במקדש, והם, אז הם אומרים, כל העמים תמחו כף. הריעו להשם בכל רינה, כי השם עליון לא רע. מלך גדול כל הארץ. ואנחנו גם אומרים את זה. למה אומרים את זה 7 פעמים לפני תקיעת שופר? כי זה מה שחשוב שנעשה. אנחנו בתקיעת שופר לא רק תוקעים לנו, תוקעים לכל העולם. כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו, חתקו השופר תשמעו. זה נקרא להמליך את השם. זה נקרא להמליך את השם. כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים, תראו, חתקו השופר תשמעו. אנחנו קוראים את זה בעצמנו, בשביל לעודד ולומר ולחזק כמה הדבר הזה חשוב. חשוב מאוד שאדם ידע, זה תפקידו. תפקידו הוא לקרוא בשם השם. זה התפקיד שלנו. אותו דבר, אנחנו אומרים, בלחון לרננה, כן? בלחון לרננה, כל המזמורים שם הם המזמורים שכולם מעוררים אותנו, את כולם, לקרוא בשם השם. יש כאלה שקוראים אותם מכל קבלת שבת. אנחנו אומרים, לכו תשירו להשם, כן? נריע לצור אישנו, נקדמה פניו ותודה, בזמירות נריע לו, כן? שירו להשם שיר חדש, שירו להשם, מי אומר את זה? אנחנו, משה רבנו, זה מזמורים של משה רבנו, שאומר אותם דוד המלך, שאנחנו אומרים, שירו להשם כל הארץ, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם, ברכו שמו, בשרו מיום על יום ישועתו, ספרו בוראים את כבודו. כי באמת בסופו של דבר, כל העולם ישמח, כן? ישמחו השמיים, תגל לארץ, אבל מי שאחראי על הניצוח הזה, זה אנחנו. ככה ממליכים את השם. וצריך לדעת שהמקצוע הזה של המלאכת שם השם, לקריאה בשמו, הוא דבר מאוד חשוב. יש דבר שכותב אותו הרב קוק, הוא כותב את זה בהרבה מקומות. הוא כותב את זה בתוכנית של ישיבת מרכז הרב. איך הוא כותב שמה? הוא כותב שהדבר הזה הוא דבר שכל תלמיד ישיבה צריך אותו לדעת. כמה החשיבות של זה גדולה. כן? נקרא לכם את לשונו הזהב, הוא כותב, הנה. אומר, לכאורה, במציאות של היום, אתה רואה שכל מי שעוסק בימינו קוראים איזה תקשורת, כן? אומר, אתה רואה שכאילו ברית קרוטה, שכל מי שהוא בעל כישרון בתקשורת, מוכרח להיות כופר ופושע ישראל ומפריע. אתה אומר, איך יכול להיות דבר כזה? כל כלי התקשורת מוכרח להיות כופר ופושע ישראל ומפריע? מפריע? ככה זה? הוא מביא לזה במקום אחר, פסוק. יש פסוק שכתוב, גאר חיית קנה. מה זה גאר חיית קנה? זה פרק, יש פרק בתהילים, שכתוב, יקומו אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. בהמשך כתוב, גאר חיית קנה, עדת אבירים, בעגלי ימים וכו'. אומרת הגמרא, מה זה קנה? קנה זה קולמוס. אומרת, זה מדבר על חיית קנה. זה הגמרא שמה אומרת, מי זה? לא רוצה לחזור על מה שכתוב בגמרא. היא אומרת שאלה, הקליפות משתמשות בכוח הספרותי לרועץ ולעמם את החברה ולבצר את כל מקלטי הרשעה. אנחנו כותב, זה נקרא חיית קנה, ולכן הוא אומר שכשהקים את הישיבה, את ישיבת מרכז הרב, זה כותב שם בתוכנית הישיבה, חייב כל אחד מתלמידי הישיבה ללמוד, לכתוב, לקרוא בשם השם, להפיץ בכל הכלים האפשריים, בין אם זה בעת, בין אם זה בשירה, זה מה שראינו, הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, יש אחד שר, אחד מנגן,
כל אחד לפי הכישרון שלו. אבל הוא אומר, זה הכישרון הזה שחייב, חייב הדבר הזה לעשות. הוא אומר, למה? מכיוון שהעת כבש לו את העולם. הוא רודה במחשבות, ברגשי הלב וגם במעשים, בביתך הוא עושה את דרכו, חיצים שנונים ומדקרות כחרב, והוא הורס ומחריב. זה חיית קנה, חיה שמשתמשת בקנה, בקולמוס, בעת. ולכן תפקיד שלנו כמו אברהם אבינו בשעתו, כמו אברהם אבינו בשעתו, שהוא הולך ממקום למקום לקרוא בשם השם ולהפיץ את דבר השם, ולא, הוא לא משתמש. יש תמיד הרב עליו השלום היה מזכיר את מה שכתוב ברמב"ם. הרמב"ם כותב בהלכות עבודה זרה, כותב שאברהם אבינו היה כותב ספרים ומפיץ אותם. כך כותב, כותב ספרים ומפיץ אותם, עד כדי כך. אני זוכר שפעם הרב סיפר שהיה באיזה כנס של ארכיאולוגים. אני שאל אותם אם הם מצאו כבר את הספרים של אברהם אבינו. אמרו לו, איזה ספרים? אמרו לו, תסתכל ברמב"ם. הרמב"ם כותב על אברהם אבינו שהיה, כשהתחיל איתן זה לשוטט בדעתו ולהכיר בשם השם, היה כותב ספרים ומפיץ אותם. השתמש בקנה, בעת. הוא אומר, תמיד יש, כל פעם יש עתים שונים. הוא אומר, תדע לך, בכוח הזה עם ישראל חייב להשתמש כדי שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. איך יהיה השם אחד ושמו אחד? איך יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם? איך זה יקרה? איך זה יקרה? אם אתה לא תשתמש בכל הכלים האלה שיש היום, שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, בדור שלנו ברא אותם, אם לא תשתמש בכלים האלה, איך יהיה השם אחד ושמו אחד? הוא כותב יותר מזה, שמי שיזכה להשתמש בכלים האלה, הוא יזכה בעזרת השם לנבואה. כך כותב. נקרא לכם את הלשון, כל פיתוחו של כישרון הדיבור וההסברה הספרותית, סופו להביא לידי התעודה הנבואית, של הפיכת שפה ברורה לכל העמים לקרוא כולם בשם השם. הכוח הזה של לכתוב, להפיץ בכל מקום, הוא הזרחת אורו של משיח בעולם. זה מלך המשיח, זה מלכות השם. וההפרחה הזאת היא מתגלה בכל העניינים, בחול כבקודש, בתמה כבתאור. אז לא ייתכן, הוא אומר, ש... התמה ישתמש בכל הכלים האלה, והטהור לא ישתמש בהם. הטהור חייב להשתמש בכל הכלים האלה, כי בכל הכלים האלה, אז יתקיים, אז אהפוך אל העמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. כותב רש"י על הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה הפסוק שאנחנו אומרים אותו במלכויות, נכון? מה פירוש הפסוק הזה? הפסוק הזה אומר, שאנחנו קוראים בקול גדול, שמע עם ישראל, השם אלוקינו השם אחד. אז כולם שואלים, איפה יש בפסוק הזה מלכויות? לא כתוב אפילו המילה מלך, נכון? אבל ברגע שאתה אומר, אומר רש"י, מה זה השם אחד? זה הפסוק הזה, והיה השם למלך על כל הארץ, ממלא ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הוא אומר, השם אחד, פירושו שהיה השם, אז איך זה קורה? שאתה אומר, אתה מלמד את הבנים שלך, שיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בבתיך, ובכתך בדרך, ובשכבך, ובקומך. והגמרא אומרת, בניך? לא רק בניך. כל אחד שאתה פוגש, זה כמו בניך. כל אחד שאתה פוגש, זה בניך. אתה פוגש אותו, תגיד לו. אתה פוגש אותו, תגיד לו. זה נקרא להמליך את השם. אתה שואל איך אני ממליך את השם? הנה, בדרך כלל אתה ממליך את השם. זה האופן שבו אנחנו ממליכים את השם. הדבר הזה מאוד חשוב לזכור אותו. הוא אומר, הוא כותב על זה הרבה, וזה לא דבר פשוט, מכיוון שהיום אנשים חושבים שהכל שבוי בידי הקליפות. זה לא נכון. זה עבודה. זה לא עבודה לאדם אחד, ולא לדור אחד, זה מלאכה גדולה.
אבל אם אנחנו לא נעשה אותה, כל הדיבורים על המלאכת השם זה מילים באוויר. ממש כמו שכותב הכוזרי. כוזרי, שאל אותו מלך כוזר, אמר לו, תגיד לי, אתם מדברים על עלייה לארץ ישראל, לארץ ישראל, וכולכם מתפללים על ארץ ישראל, תעלו! תעלו! למה אתם לא עולים? רבי יהודה הלוי, לפני 800 שנה. תעלו, אומר לו. מה אומר רבי יהודה הלוי? מצאת מקום חרפתי, מלך כוזר. ביישת אותי. אין לי תשובה לענות לך. אין תשובה לענות לך. בסופו של דבר רבי יהודה הלוי עולה לארץ ישראל. אבל לאט לאט הוא ככה פתח פתח, אחריו באו עוד ועוד, ברוך השם אנחנו פה היום כולנו. אבל אותו דבר פה, צריך לדעת. זה, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, אפתר לכם פתח כפיתחו. אדם, כל אחד מאיתנו שרוצה להמליך את השם צריך לדעת. אתה תלך ותעשה מה שאתה יכול כדי לקרוא בשם השם. הודו להשם, קירו בשמו, בכל יום עבר חקה, ועלה שמחה לא מבעד, סיפר לי פעם, חכם מנחם בצרי עליו השלום, אומר פעם אחת, הייתי צריך לנסוע לאיזה עיר, רחוקה, ובדרך היה תקלה, מישהו היה צריך לקחת אותי, לא בא לקחת אותי, היה תקלה בדרך, אמרתי, ניסה במונית. וככה, אני עולה על מונית, ואני ככה בדרך מתעצבן, איך הפסדתי את הטרמפ, ולמה הפסדתי את הטרמפ, ולמה הוא לא בא, ולמה צריך לב כסף, ניסה במונית. אני אומר, אחרי שתי דקות של ככה מחשבות עצבניות כאלה, אני אומר לעצמי, בשביל זה, מה, הקדוש ברוך הוא סידר את כל הדברים. הקדוש שלח אותי למונית, לא סתם. אומר, הסתכלתי ימינה, שמאלה, אני רואה אנשים בלי כיפה, בלי ציצית, זה עם קעקוע, זה עם פה, זה עם שם. אמרתי, נתחיל בשיחה עם בן אדם. ישב לידי, אני מתחיל לדבר איתו. הוא מדבר איתי, כן, מעניין. אומר, התחלנו לדבר, כל השיחה דיברנו, הגענו לירושלים, הוא אומר לי, בוא נשמור על קשר. שמרנו על קשר, החלפנו טלפונים, אומר, הבן אדם הזה התחיל להניח תפילין, התחיל לשמור שבת, התחיל לחזור בתשובה. אמרתי, הקדוש בחור, גרם לי לפספס את האוטובוס, נסעתי במונית, הנה, תראה איזו ברכה יצאה מזה. הוא סיפר לי את הסיפור הזה בעצמו, עליו השלום, שיהיה הדברים בזכותו. זה הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל... זה העבודה שלנו. הוא כותב הרב גם כן, אדם צריך להשתמש בכל הכלים שיש. לא רק בעת. יש היום עת, יש מחשב, יש אינטרנט, יש כל הכלים שאתה יכול היום כדי להפיץ את דבר השם, הקדוש ברוך הוא יצר אותם בשביל להזריח את אורו של משיח. כשלא יצר אותם. אסור שרק הקליפה תשתמש בזה. הקדושה חייבת להשתמש בכלים האלה, דבר מבהיל. אני מזכיר את הדברים האלה, כי אלה בדיוק הדברים שאנחנו קוראים אותם, המלאכת שם השם. עוד דבר שאני רוצה להמשיך, שהוא קשור. אנחנו חלק מהסיפור הזה, של... זה תפילת עלינו לשבח. אמרנו, מתחילים את התפילה והודו להשם קירו בשמו, מסיימים אותה בעלינו לשבח. עלינו לשבח, כותב בעל מגלה עמוקות, כתוב בעוד כמה ספרים אחרים גם כן, מי שתיקן את עלינו לשבח, זה יהושע בן נון. ומי שתיקן את על כן נקבל לך השם אלוקנו, זה כבר הרבה יותר קשה, את זה תיקן אחן. אחן? אחן? איך יכול להיות? אחן זה סקלות, או זה שחילל שם שמיים ברבים, זה שבגללו עם ישראל נחשב במלחמה. הוא יתקן ברכה, שאנחנו נאמר אותה כל יום בתפילה, שחרית מנחה ערבית, ובראש השנה נאמר אותה באמצע מוסף, ביום כיפור נאמר אותה באמצע התפילה. אחן? ככה. אומר, וזה רמוז. איך זה רמוז? בעלינו משבח, אז עלינו זה עין, נכון? שלא עשנו, שין. ואנחנו משתחווים, וו. הוא עלינו ועל אחר, היי. ביחד, זה ארבע המשפטים שיש בעלינו שבח בקטע החצי הראשון, שמרכיבים את השם אושע. זה היה השם הראשון של יהושע בן נון, נכון? ויקרא משה לאושע בן נון,
יהושע. אז הושע זה השם על שם שלו, אומר זה רמוז. למה זה רמוז? כי מה כתוב אצל יהושע בנו? קראנו בפרשה, יהושע הוא אומר למשה רבנו, דע לך, אינך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהיו אחר הארץ, אשר הוא בשמה, ועזבני, והפר את בריתי אשר קראתי אתו. לכן בא יהושע בן נון, ומחזק את עם ישראל שלא ליפול בעבודה זרה. ובאמת זה הצליח, לא, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אינך שוכב במורתך וקם העם הזה וזנה אחרי נחר הארץ. בפועל, זה לא קרה ככה. בפועל כל ימי יהושע, והזקנים אשר אחרי יהושע, העם לא זנה אחרי אלוהיו נחר הארץ. מכאן אומרת הגמרא, שתלמידו של אדם כמותו, כל עוד יהושע חי, כאילו משה חי. כל הזקנים אחריו חיים, כאילו משה רבנו חי. לכן, מה עושה יהושע בן נון? הוא מעורר את כל העם שלא ליפול. לכן הוא אומר, תיזהרו. לא שם חלקנו קיים, וגורלנו ככל המונם, שהם משתחבים לבל וריק. זה העבודה של יהושע בן נון. לעורר את כולם לא ליפול בחטא הזה של עבודה זרה. גם כשהמרגלים מגיעים לרחב, כתוב את המשפט הזה. ידעתי כי נתן השם לכם את כל הארץ, וכי נפלה אמתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף, וכולי, ונשמע, וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. מי אומר את זה? גויה. גויה אומרת את זה. הנה, אנחנו יודעים שהשם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. זה מה שכתוב עלינו לשבח, נכון? כי השם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. מאיפה לוקחים את המילה אין עוד? אין עוד לוקחים את זה מהתפילה של שלמה המלך. שלמה המלך אומר, בזמן שהוא חונך את בית המקדש, אז הוא כותב ואומר, שהקדוש ברוך הוא, בשמיים ממעל, ידעו כל עמי הארץ, כי השם הוא בשמיים ממעל ולארץ מתחת, אין עוד. זאת אומרת, זה התפקיד של בית המקדש, להודיע לכולם. ובאמת, אחרי שיהושע כבש את יריחו, הוא לוקח שופרות, תוקעים בשופרות, נכון? שבע פעמים מקיפים את השבע הימים, והיא בפעם השביעית תקעו הכהנים בשופרות, ויאמר יהושע אל העם, הריעו, תעשו תרועה, כי ניתן אדוני לכם את העיר, וחומות יריחו נופלות. מה קורה אחר כך? מיד אחר כך כתוב שיש קידוש השם גדול. מה קידוש השם גדול? כל העמים שומעים את מה שקרה, ויהי השם את יהושע, ויהי שמעו בכל הארץ. זה מה שקורה עם יהושע. מה קורה עם אחן? אחן קורה הפוך. יהושע עושה קידוש השם גדול. אמרנו שזה הקידוש השם ביריחו, גם שמש בגבעון דום, כתוב אצל שמש בגבעון דום, שכשיעקב מברך את הבנים של יוסף, אז הוא מסתכל את ידיו. הוא אומר לו, למה? ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ועולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. אומר רש"י, מה זה זרעו יהיה מלוא הגויים? שיתמלא כל העולם, יתמלא בצאת שומעו ושמו, כשיעמיד חמה בגבעון וירח בעמק האלון. זאת אומרת, יהושע קורא בשם השם לכל העולם. שמש בגבעון דום, מה עושה אחן? אחן יש לו תאוות ממון, תאוות בצע. הוא רוצה אדרת שנער, הוא רוצה זה, נכון? מה קרה כשהוא לוקח את אדרת השנער, כן? הולכים בני ישראל למלחמה בעי ונכשלים. מתים שמה כ-36 אנשים. מה קורה באותו רגע? באותו רגע מתחלל שם השם לעיני כולם. אם בכיבוש יהושע, שכבש את יריחו, היה קידוש השם, כל עם הארץ יודעים כי שם השם נקרא עלינו. השם קרא לנו את ים סוף, קרא לנו את הירדן, העביר לנו, הפיל את חומות יריחו, השם איתם.
פתאום, באה המלחמה, נכשלים, אז מה אומרים כל אומות העולם? אלה כמו כולם, פעם כן, פעם אין, פעם אלה, פעם אלה. כך אומר יהושע בתפילה לפני השם. בי אדוני, אחרי אשר הפך ישראל עורף לפני אויביו, וישמעו הכנעני וכל יושבי הארץ ונסבו עלינו, והחריטו את שמנו מן הארץ, ומה אתה עשה לשמך הגדול? בא יהושע מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר ריבונו של עולם, אחרי שנכשלנו בעי, בגלל החן, החילו לו השם מטורף. כולם אומרים, יכול להיות שהשם היה איתם בקריאת ים סוף, עזב אותם. חטאו בעגל, עזב אותם. נכון, פעם הצליחו, פעם אנחנו הצלחנו. כך אומר, באמת כתוב אחר כך, וכשמוע כל המלאכים, אשר בעבר ירדן ובער ובשפילה ובכל חוף הים הגדול, והתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל, פה אחד. אומרים המלאכים כולם, אם אלה פעם נכשלים, פעם מצליחים, בוא נתגבר, נאסף את כולם, כולם נאספים למלחמה על עם ישראל בגלל החן. אין לך אדם שמחלל שם שמיים ברבים כמו החן, בגללו חטא ישראל, כל עם ישראל עכשיו נדבק לו עוד קין. אז לא נאמר כל ישראל ערבים זה בזה, כן? ואז יהושע, הסיפור ידוע איך מגלים את החן, אומר לו יהושע לאחן, שהקדוש ברוך הוא יאחרך השם ביום הזה. אומרת הגמרא, מה זה יאחרך השם ביום הזה? היום הזה אתה אחור, ואין אתה אחור לעולם הבא. אומרת הגמרא, כשאחן הבין מה שהוא עשה, הוא חזר בתשובה. אבל זה תשובה הזאת. תשובה אחרי שעשית כזה נזק, נזק, מה זה מועיל? לכן הוא נסכל כולו, נסכל וקורה מה שקורה. אבל הוא עושה תשובה. הוא אומר, מה אני אעשה תשובה? זה תשובה של רשעים, אבל זה תשובה. אומר החן, ריבונו של עולם, אני חיללתי שם השם בעולם. אני רוצה לקדש שם השם בעולם, אני אחבר את ה... על כן נקווה לך, על כן נקווה. כן? זה ראשי תיבות אחן. כן? על כן נקווה, עין, כף, נון, זה ראשי תיבות אחן. אני רוצה לקדש, להפנות אליך כל רשע, כמו שאני הייתי רשע אומר אחן, וחזרתי בתשובה, כך יחזרו כל הרשעים בתשובה, ויהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו. לכן דווקא אחר מחבר את את הדיבור הזה. את החצי הפני של אלו משבח. החצי הראשון אמרנו חיבר אותו יהושע. החצי הפני חיבר אותו אחר. מכיוון שהוא עשה אותו בלב שלם, בלב נשבר, אחרי שהוא ראה איזה נזק הוא עשה לעם ישראל. הודה. אומר לו יהושע, בני, תן כבוד להשם אלוהי ישראל. למה הוא קורא לו שם כזה של אחווה? כי אחן עשה תשובה. ולא רק שעשה תשובה, הוא רצה ללמד תשובה לרבים. אז הוא כותב את על כן נקווה לך. את כל על כן נקווה לך. ואנחנו חוזרים ואומרים את הדבר הזה ברבים. אז אקרא לכם דבר מעניין. המילה אחן, מה זה? אחן, מה? נחש. אחן, זה נחש, נכון? אחנה. ומה רומז אחן? שגם הנחשים הם אלה שישבחו את הקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב להפנות אליך כל רשעי הארץ. יכירו וידעו כל יושבי תבל. וזה הפסוק בישעיהו כתוב. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ושעשע יונק על חור פתן, נכון? ועל מאורת צבעוני גמול, מה זה גמול?
ילד קטן שרק עכשיו הפסיק לנוק, גמול, ידו עדה. הילד הקטן לא מפחד לשים את היד שלו על המאורה של הצפעוני, למה? כי לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמה מילים מכנסים, מה זה מלאה הארץ דעה את אדוני? גם הנחשים. גם הנחשים התמלאו דעת השם, ולא יותר יזיקו, לא ינשיכו. אז הפשט הוא הנחשים, נכון? אבל הרמב״ם כותב, דבר מעניין, אומר הרמב״ם, שכל הקטע הזה הוא משל. מה שכתוב, וגר זאב עם כבש, אין הכוונה בפועל זאב וכבש. אלא הרשעים של אומות העולם שהם טורפים כמו זאב, כן? הם לא יראו יותר לעם ישראל. הם לא יזיקו לעם ישראל. כן? ונמר עם גדי הרבץ, גם הוא לא יזיק יותר לעם. גם החיות טרף האלה, כמו שאנחנו מכירים היום, כן? דייש וכל הארורים האלה, חיות טרף, לא מזיקים לעם ישראל. ולא רק הזאבים והנמרים, אפילו הבעלי החיים הארסיים ביותר, הכי ארסיים, שזה משל כמובן, אומר הרמב״ם, משל למה? לאנשים הכי רעים שיש. גם האנשים הכי רעים שיש, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ זה החן. החן זה הנחש, גם האנשים האלה שהם כמו נחשים, גם הם עושים תשובה. זה מלכות השם, להפנות אליך הכל. אנחנו צריכים להפנות לקדוש ברוך הוא כל ראשי הארץ. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תיכרע כל ברך, תשבע כל לשון. לפניך השם יכרו ויפולו, יכפות שמך יקרתנו. אני אספר לכם שאני זוכר שהייתי ילד, אז פעם אחת, אני זוכר שהרב עליו השלום, הלך לתת איזה שיעור. שאלתי אותו, הרב, לאיפה נותן שיעור? אז הוא אומר לי, יש פה איזה אירוע של ההסתדרות. הצעירים לא יודעים מה זה הסתדרות. ברוך השם שלא יודעים. אבל המבוגרים כולם יודעים. דגלים אדומים. זה, היום ראים לפעמים בהפגנות דגלים אדומים, זה הם. זה כמו הקומוניסטים. אנחנו כמו הקומוניסטים, דגלים אדומים. ואני אומר לרב, למה אתה הולך? אלה אנטי-דתיים. אז הוא לא ענה לי, אמר לי, בוא איתי. הלכתי איתו. אני זוכר, הגיע שם מזכ"ל ההסתדרות, תימני אחד, איך קוראים לו? איך? ישראל קיסר. הוא היה שם, והרב הגיע, הרב נתן דרשה, ואנשים התעוררו, ושמחו, והיה התלהבות, וזה, וכולם באו לרב, השקיעו את היד, וישראל קיסר בא לנשק לרב את היד. היה שם הצלם, צילם אותו. למחרת היה כותרת בעיתון, ישראל קיסר מנשק את היד של הרב. הייתה אז שרה אחת, קראו לה שלומית אלוני, שרת החינוך. אמרה, זה לא חינוכי מה שאתה עושה. אתה מנשק ידיים לרב. אמר לה, אני גדלתי בבית של אבא שלי, שם נשקו את הידיים לרבנים. אני נשקתי את היד של הרב, וגם הפעם הבאה שאני ראה אותו, אני נשק לו את היד. ככה, השמאל יודע לענות. ונהיה ויכוח, תפטרו אותו, תפטרו אותה, זה, זה. ואז הרב אמר, עוד יבוא יום וגם סולמית אלוני תלך לעזרת נשים ותזרוק סוכריות. התעצבנה על השמיים. הרב לא התכוון לעצבן אותה, אמר באמת, זה מה שיקרה, זה צריך להיות. הוא אמר, חבל שהיא לא זכתה. אני זוכר, מיד אחר כך, הרב בא ישראל קיסר לרב, והרב אמר לו, אתה מזכ"ל ההסתדרות? תגיד לי, אמא שלך יכול להתקשר? אמר לה, בטח, היא משלוחת עם כיסוי ראש וזה וזה. תגיד לי, הוא אומר לי, אמא שלך, תלך ותעבוד במפעל של ההסתדרות. והגישו שם אוכל טרף, היא תאכל? אמר לה, לא. אומר, כמה כאלה יש? יש הרבה. אומר, תראה, בכל המפעלים של ההסתדרות, האוכל טרף. למה? הראשונים של ההסתדרות אמרו, מה, אנחנו נעשה בהסתדרות אוכל כשר? אנחנו נקנה על הדתיים האלה, אנחנו נעשה דווקא אוכל טרף. אומר, ומה שקורה, חלק לא עמדו בפיתוי, חלק היו
מריחים את המרק, מריחים את האוכל החם, ומביאים סנדוויץ' מהבית. אומר, זה כבוד, תגיד לי. אמא שלך תבוא, תאכל אוכל יבש, ויש אוכל. למה שלא תאכל אוכל כשר? אומר, וואלה, אתה צודק. מהיום, כל מפעלי הסתדרות יהיו כשר. ככה היה. זה הכל התחיל ממה? מלהפנות אליך כל ראשי הארץ. אתה מתחיל קצת, מה עשיתי? הלכת לתת שיעור. התהפך ונהיה כזה גדול. אני אזכיר לכם עוד איזה סיפור, סיפור שאני כל פעם שמספר אותו, אני מזדעזע. זה סיפור שסיפר אותו חכם מנחם מנשה, היה פחח, ידוע. הרב, הרב שלום אמר עליו שהוא אחד מלמדבב צדיקים, אם לא הראשון שבהם. פחח. חמיד הצדקה עליו השלום, לקח אותו שילמד את שיבת פורת יוסף. הוא אומר, אני פחח, מה אתה רוצה אם אני? אמר, אתה פחח ואתה תלמד. לקח אותו שילמד בישיבה. היה בא עם בגדי הפחחות שלו ומלמד. אתם חכם עצום? היה באמת פחח. אז המעשה שהיה, הוא היה נותן שיעור. ובאחרית ימיו כבר התקשה ללכת, אז הוא ביקש מאחד מהילדים שלו, שתם את השיעור במקומו. הוא אומר, סבא, זה לא אנשים כל כך שומרי מצוות. הוא אומר לו, לא שומרי מצוות, אני אספר לך איך התחלתי את השיעור הזה. הוא עלה מטורקיה, ידע לדינו. הוא אומר, ראיתי בשכונה אנשים מחללים שבת. אמרתי להם, בואו, אספר לכם סיפורים בלדינו. והוא היה יודע לדבר. היו באים אנשים בשבת, הוא מספר להם סיפורים. אמרו לו, אבל מה הרב, אנחנו רוצים להשם ורוצים לפצחו. מה הבעיה? תעשנו, תפצחו, תעשה. והגיעו, יושבים אנשים, מעשנים בשבת, הוא מספר להם סיפורים, סיפור הצדיקים, סיפורים זה, מקשיבים, העונג שבת, למה לא גם לעשן, גם לשמוע סיפורים על הכיף. אומר, אחרי שתי שבתות, שלוש שבתות, אמרתי להם, תקשיבו, אתם מעשנים. לא אגיד לכם, אבל בסוף כשאתה גומר את הסיגריה, למה לך לחבות? כיבוי זה מלאכה בשבת. יש מלאכת מקווה, נכון? אתה גמרת לעשן, תניח את הסיגריה, תכבה לבד. אמרו, וואלה, זה רב ליברלי. זה רב מכיל, רב הוא לא. כבוד הרב, אנחנו מוכנים את הקורבן הזה להקריב בשבילך. לא נכבה את הסיגריה, נניח אותה שתכבה לבד. אומר, מאותה שבת, אנשים היו באים, היו מעשנים, רק את הסיגריה מניחים. כמו שכולנו יודעים, מצווה, גוררת מצווה. אדם יושב, שומע קצת דברי תורה, כבר לא מחבא את הסיגריה. אז אחד כבר אמר, אם אני לא מחבא, אולי אני ישן בחוץ, למה אני ישן בפנים? אז יתאפק ולא ישן, ועוד אחד יתאפק ולא ישן, לא צריך לספר לכם מה קרה בסוף, אף אחד לא ישן, לא בפנים, לא בחוץ, לא פה. זה נקרא להפנות אליך כל ראשי הארץ. מהחוכמה לקחת אבריכם, לתת להם שיעור. ככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא בעולם. לסיפורים האלה, הרב עליו השלום היה אומר עליו, אחד מלמדבב צדיקים, אם לא הראשון שבהם. זה מביל הסיפור הזה, סיפור מביל. אז הוא אמר לאותו, לבן שלו, אתה אומר לי, לא כל כך דתיים, ככה הם התחילו, תראה איפה הם עכשיו. בשיעור הזה הוא יחזיק אותו עשרות שנים. גם כשהיה קשה לו, כי היה מבוגר וזקן, היה גורר את הרגליים שלו, הכל בשביל להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם. ככה ממליכים אותו. אז אם אדם שואל איך ממליכים, ככה ממליכים. ואני אגיד לכם משהו מבהיל. יש גמרא אומרת, יש אפילו שיר, נכון? ירושלים, אורו של עולם, נכון? וכולם אומרים, בסוכות אומרים, הרחמן הוא זקנו, בסוכת אורו של לוויתן, נכון? ובשבת אנחנו אומרים, הפורס, סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, נכון? מוכר. איזה סוכה הזאת? ממה היה עשויה? אז הגמרא אומרת, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מאורו של לוויתן, והגמרא מספרת איך עושים את זה, והשאר פורסו על חומות ירושלים, וזיבו מבהיק מסוף העולם ועד סופו. שנאמר, והלכו גויים רבים, והלכו גויים לאורך
ומלכים לנוג אזרחך. הגמרא, זה גמרא בבבא בתרא, מקדימה ואומרת, מי זה הלוויתן הזה? הלוויתן הזה, זה הנחש, לוויתן נחש בריח, ולוויתן נחש הקלטון. כך אומרת הגמרא שם. זה הלוויתן, זה התנין, זה הנחש, כל פעם יש לו צורה אחרת. כמו שהיה אצל משה רבנו. אמרו לקדוש ברוך הוא למשה, זרוק את המטה, נכון? מה נהיה? נחש, זה בסנה. אבל כשמשה רבנו הוא הולך לפרעה, הוא זרוק את המטה, אז מה נהיה? תנין. אומר רש"י, תנין? מה זה? נחש. אבל אתה כתוב תנין, לא כתוב נחש. בסנה כתוב נחש, נכון? פה כתוב תנין. כתוב תנין, זה תנין. אומר לך רש"י, בשורש שלושתם קליפה. הוא קליפה, הוא קליפה, הוא קליפה. ואת הקליפה הזאת, את הנחש הזה, את התנין הזה, הופכים אותו למטה אשר תעשה בו את האותות. ובו אתה גולה את ישראל למצרים. ואותו אתה פורס על חומות ירושלים, וזיבו מבהיק מסוף העולם ועד סופו. ועליו נאמר, והלכו גויים לאורך, ומלכים לנוג אזרחך בזכות האור של הנחש. זה אחן. נחש, אחנה. זה, ואת זה אנחנו לוקחים ושמים את זה בתפילת ראש השנה. באמצע תפילת ראש השנה. לפני שאתה אומר מלכויות, אתה אומר את המזמורים, את, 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 את התיקון הזה, את התפילה הזו שתיקנו את האחן. הנה, זו דוגמה לקחת את הנחש ולהפוך אותו לאורה של ירושלים. להפוך אותו למלכות השם. דבר מבהיל. יש בזוהר כתוב, יש פסוק אומר, עלו את השם מן הארץ, תנינים וכל תאומות. מה זה תנינים? אמרנו עכשיו, נכון? התנינים, הוא התנין, הוא הנחש, הוא השטן, הוא מלאך המוות. נכון? מי מעלל את השם? תנינים. הם מעלילים את השם. הם שרים להשם. אומר הזוהר, כולו לאלה ולטטה, כולם, כל הבריאה כולה, למעלה ולמטה. מה דהיברה? כל מה שנברא, עד יתוש זעירה. אפילו היתוש הקטן, יש יתושים גדולים, לא זה, ודאי. היתושים הקטנים האלה, גם אלה יעלילו את השם. יעלון שדי וכל אשר בו. כל, מה אפילו הזבוב הכי קטן. כולם יעלילו את השם. למה? כי מלאה הארץ דעה את השם כמה מלאה מכסים. והתקיים הפסוק, כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. אז לכן אנחנו משתמשים דווקא בתפילה של האחנה הזה, כדי לומר, להפנות אליך כל ראש ארץ, הכירו ודעו כל יושבי תבל. הדבר הזה דבר חשוב. יש דבר, אני רוצה לומר לכם אותו, מקודם אמרנו, שכאשר אחן חוטא וישראל נופלים במלחמה באי, אז אומר יהושע, מה תעשה לשמך הגדול? כתוב בגמרא בירושלמי, מה זה מה תעשה לשמך הגדול? עם ישראל נחשב במלחמה, אז זה כאילו, מה זה קשור לשם השם? התשובה היא, כשמך נקרא על עיריך ועל עמך. אומרת הגמרא בירושלים במסכת תענית, רבי שמעון בן לקיש בשם רבי ינאי אומר, שיתף הקדוש ברוך הוא את שמו הגדול בישראל, משל למלך שהיה לו פלמנטריה. מה זה פלמנטריה? קופסה מלאה תכשיטים. פלמנטריה קטנה. אמר המלך, אם אני מניחה כמות שאי, עבדי, היא תעבד לי. מה אני אעשה? הרי אני עושה לה שלשלת, שאם עבדה, השלשלת תהיה מוכחת עליה. השרשרת, איתה אני אראה את השרשרת, חוט אדום, גדול, אני אמצא אותה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מניח את ישראל כמות שהם, נבלעים הם בין האומות. אם אני משאיר אתם בזה כמות שהוא, יבואו להיכנס לארץ, 32 מלאכים, יאכלו אותם. עמים גדולים וחזקים ממך.
מה אני אעשה? אני משתף בהם שמי הגדול והם חיים. מאיפה לומדים את זה? מהפסוק הזה, שאומר, יהושע, מה תעשה שמך הגדול? שהוא משותף בנו. מיד אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל יהושע, קום לך. מה זה קום לך? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שאמרת, ומה תעשה לשמך הגדול, הבנת ששם השם נקרא על עם ישראל, בזכות התפילה הזאת, אני מושיע אותך מהחטא הזה של אחן, ואתם תנצחו את אויביכם. מזה אנחנו אומרים בתפילה, עשה למען שמך הגדול והקדוש שנקרא עלינו. להזכיר, הזכרנו את זה פעם אחת, להזכיר עוד פעם, היום היינו בקפה אלול. כולם מזכירים את קפה אלול, זה יום ואי אור, זה נברא העולם. אבל קפה אלול זה עוד יום. קפה אלול זה יום שבו נחמיה סיים לבנות את חומת ירושלים. אמרנו, המקום היחידי בתנ״ך שמוזכר המילה אלול, חודש אלול, זה מוזכר ביום שבו נחמיה מסיים את בניין חומת ירושלים, ל-52 יום, ב-52 יום בנו את כל חומת ירושלים, כן, כל אחד בנה קטע, ביחד זה הצטרף לחומה שלמה, וסיימו אותה בקפאי אלול. ומי ששם לב, דבר מעניין, לפני שנחמיה בונה את חומות ירושלים, אז עם ישראל נחשב לבוז בידי הגויים. סמלת החורני, טוביה עבד העמוני, גשם הערבי, כולם צוחקים אליהם, אומרים מה היהודים המוללים האלה עושים, אם יבנו את החומה, יקפוץ שועל, תיפול החורמה. והם כל הזמן מנסים להפריע להם ולהציק להם וזה, ונחמיה מתגבר על כל החולשות האלה, שגם חלקם מגיעים מבפנים. יש אנשים שמבפנים נחלשים, מנסים לעזור לטוביה העמוני וסנבלת החורני. והוא מתגבר גם כנגדם, גם מפרים בבית, גם מפרים בחוץ, משלים את החומה, וכתוב שהגויים, אחרי שהוא משלים את החומה, נפלו מאוד בעיניהם. הבינו, אין מה לעשות, העם הזה, עם חזק. חבל תעסק איתו. אבל יש עוד משהו. כשנחמיה מתפלל לפני שהוא בונה את חומות ירושלים, אז הוא אומר, האל הגדול והנורא. הוא לא אומר, האל הגדול הגיבור והנורא. כביכול שם השם חסר. למה? כי חומות ירושלים לא בנויות, ועם ישראל בשפל. כשעם ישראל בשפל, מה תעשה לשמך הגדול? כשירושלים בשפל, מה תעשה לשמך הגדול? כי שמך נקרא על עיריך ועל עמך. אנחנו אומרים את זה גם בסליחות וגם בתכנון שני וחמישי. אבל אחרי שנחמיה בונה את חומות ירושלים, ואחרי שכבודו של עם ישראל מתחזק, כשנחמיה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא. כי כשעם ישראל מתחזק, שם השם מתחזק. כשירושלים נבנית, שם השם מתחזק. אז אם אנחנו שואלים איך לקדש שם השם בעולם, תתחזקו. תבנו עוד בתים בירושלים, תבנו עוד בתים בארץ ישראל. ככה שם השם מבורך ממזרח שם השם מבורך מול על שם השם. זהו, אחיי ורעיי. הגיע שעה לסיים. כל מה שאמרנו זה איך להמליך את שם השם. אז כל מה שלמדנו, איך אנחנו בפועל ממליכים את שם השם, לא רק במילים, אלא במעשים. והיה לכם, אתם הלומדים פה, רב גדול, שלימד אותנו כולנו איך ממליכים את שם השם, שמסתובב במקום לקום, מעיר לעיר, ממדינה למדינה, לקרוא בשם השם, כי כך ממליכים את שם השם. יהי רצון שזכותו של הרב, תגן עליכם. אתם היושבים פה, ואתם בבית, ואתם השומעים, שזכות הרב, זכות כל הצדיקים, תגן עליכם, שיהיה לכם שנה טובה, שנה מבורכת, שנה שמחה, שנה צמיחה, שנת רפואה שלמה. שנה שתתגלה מלכותו של מלך המשיח במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רגע, מה? הודעה, כן, בבקשה. ערב טוב לכולם. זכינו, והלילה התקיים אירוע סליחות עם מורנו ורבנו, רבה הראשי של צפת, הרב שמואל, שיבדל לחיים טובים וארוכים, בציונו של הרב
זצ"ל הרב מרדכי אליהו הראשון לציון. האירוע יתחיל בדברי התעוררות של הרב בשעה 12:15, ולאחר מכן הסליחות. בעזרת השם יתקבלו תפילתנו ברצון. אמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, נשא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ריבה להם תורה נפלות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה, גדל וחדש.